אני בחרתי להגיע לקריית שמונה ביום של התקפות, של הפגזות עלינו, ירי נ"ט. אני מאוד מאוד מעריך את השירות שאתם עושים כאן, אתם וחבריכם, כדי להגן על גבולנו הצפוני, וגם כדי לשלוח מסר לחיזבאללה. חיזבאללה טעה בנו בגדול ב-2006, הוא טועה בנו בגדול גם עכשיו. הוא חשב שאנחנו קוראי עכביש, פתאום הוא רואה איזה עכביש, הוא רואה כאן עוצמה אדירה, התלכדות של עם, נחישות לעשות כל מה שצריך כדי להחזיר את הביטחון לצפון, ואני אומר לכם, זו המדיניות שלי. אנחנו נעשה הכל כדי להחזיר את הביטחון לצפון ולאפשר למשפחות שלכם, כי אתם רבים מכם בני המקום, לחזור הביתה בביטחון ולדעת שאי אפשר להתעסק איתנו. אנחנו נעשה כל מה שצריך, ואנחנו גם מעדיפים, כמובן, שהדבר יעשה, זה לא מערכה רחבה, אבל זה כבר עניין שלו. זה לא יעצור אותנו. אנחנו נתנו לו דוגמה מה קורה לחברים שלו בדרום, וזה מה שיקרה פה בצפון. אנחנו נעשה הכל להחזיר את הביטחון.